שלום לכולם. התבקשתי להעביר מסר בהול שנקרא "הצילו נפשותיכם", מסר שהתקבל מאישה צדיקה מעולם האמת שנתגלתה לרבנית חשובה. אני מקריאה את הדברים כפי שנמסרו. המצב בעם ישראל מאוד קשה, הרבה יותר קשה ממה שנדמה לכם. נכנסתם לתקופת חושך הגדול, גדול ממה שידעה האנושות מיום היווצרה, כחושך על פני תהום. העולם כולו הפך תהום. תהום נשייה ותהומות גי צל מוות נפתחים בעת הזאת, בעוד שהקליפות מתחילות להתנער מעל ישראל קדושים. הצלת עם ישראל תלויה עכשיו בהשתדלות אנשי הקודש, המוסרים נפשם יומם ולילה להצלת עם ישראל, כמו אברהם העברי, העומד מהעבר האחד, בעוד כל העולם כולו עומד מן העבר השני. כל מי שהתחסן, נגזר עליו להתחסן. אך אם מזרע ישראל קדוש הוא, יזכה להצלה ניסית. ואם לא מזרע ישראל קדוש הוא, יאבד בגוף ובנפש. מנסים להטעות בכל הכוח את גדולי ישראל, אנשי תאוות בצע וממון, ולא נותנים לאמת לקנוס אל דלתם של גדולי ישראל. ואכן בפועל, יצאה גזירת שמד בארץ הקודש ובעולם כולו, ונזדקק לניסים גדולים. כל המהלך הקרוב הוא מהלך שמימי. מי שלא יחזיק באמונה וביטחון, לא יעמוד בו. או שאנשים ירוצו להתחסן ויפלו בידיים של הסית רעך, או שמי שימסור נפש יהיה רדוף, כמו במכת מצרים, שהיו צריכים לשחוט את הכבש ולמרוח את הדם על המשקופים. כאילו נגד השכל ממש. אלו שנפלו הרבה באמונה וביטחון, כי הם פחדו מהסית רעך יותר מהשם יתברך, אלו לא ניצלו. וגם פה עכשיו, מי שמפחד מהסית רעך ולא מפחד מהשם, שאסור להתחסן, לא יעמוד בניסיון וילך עם הסית רעך. בלבול גדול ירד על העולם, ובלבול גדול יורד על ארץ הקודש. שואה עולמית, רציחות, רכבות, הפרדת ההורים מהילדים והילדים מההורים. מלחמות וחורבן, מביא הקדוש ברוך הוא על העולם להינקם ולהיפרע. אסונות טבע, מפולות, צונמי, רעידות אדמה, אבני על גביש, אבני ברד ואש, פחד, פחד, פחד. ואין פורענות בא לעולם, אלא בשביל ישראל. עם ישראל, זה הזמן להתעורר כשעוד אפשר. בקרוב ממש יהיה מאוחר מאוד. מי שלא ידבק עצמו ברגעים האלו, כשעוד יש מעט יישוב הדעת אל הקדוש ברוך הוא, יסתחרר ממערבולות העולם ההולך ונאבד בתומעתו. רק מי שיחזיק בטהור ובקדוש, יוכל להיכנס אל העולם החדש, שכולו טהרה וקדושה. אל תעבדו על עצמכם שאתם עובדים את השם. תפסיקו עם האינטרסים. ידבקו עם כל הלב והנשמה אל האמת האלוקית האבסולוטית, המוחלטת, ותנצלו. מי שלא רוצה באמת את האמת האלוקית התאורה, ילך ויתפרק עם שקר העולם. המלחמה שהייתה אמורה להתחיל נדחתה, שהרי גם היא מתוכננת על ידי העמלקים הארורים, והם שרואים שתוכניותיהם לחסן צאן הקדושים עצה, ומתקדמת הרבה מעבר למה שציפו, לא צריכים ברגע הזה את פחד המלחמה, כי הם כבר בשליטה על האוכלוסייה. שהרי כל מטרת העמלקים האלו, לזרוע פחד ואימה, ולגרום בעיקר לציבור יראי השם, ועם ישראל המאמינים, לשתף פעולה, לקבל חיסוני התרעלה שמטרתם לאבדם בגוף ובנשמה. כל זמן שעם ישראל בארץ הקודש משתפים פעולה, לא תפרוץ המלחמה. המלחמה תחל ברגע שיתחילו התנגדויות, שירגישו שישנה התקוממות, אז יפעילו את השלב הבא של התוכנית. המלחמה נדחתה כמה וכמה פעמים בדרך של מעל הטבע. היא הייתה אמורה לפרוץ עוד קודם ראש השנה, אך ישנם קדושי עליון שנלחמים יומם ולילה לבקש לעורר זכותם של עם ישראל, ופועלים יומם ולילה לעורר את נשמות עם ישראל אל אביהם שבשמיים. ברגע שהבלגן הגדול באמת יחל, הפחד והאימה יהיו כה גדולים
שאנשים לא יבינו שעליהם לערער בתשובה, ושזאת הדרך להצלתם. אז משמיים קיבלו כל ישראל דחייה קלה ביותר לקראת המלחמה שבו תבוא, ושלאף אחד לא יהיה ספק בכך. וכל מי ששומע הדברים הנמסרים משמיים מזה חודשים ואומר לעצמו, הנה לא קרו הדברים, או אלו אינם דברי אמת, ידע שבנשמתו יודע הוא שהדברים דברי אמת. אך אינו יודע שמשמיים גדולים הרחמים על עם ישראל, ומבקשים להשיב עוד בנים אל אביהם שבשמיים. אך נגמר הזמן. הזמן כבר הרבה מעבר לזמנים שנקצבו בתהליך תיאור העולם. אל תחפשו תירוצים להגיד שהדברים אינם דברי אמת, כי נשמתכם יודעת שכל הנמסר לכם משמיים נמסר. ומי שיחפש תירוצים ויאמר, לא בעבורי נמסרו הדברים, או שאמרו ולא קרה, עושה זאת כדי להרפות ידיו מהמוטל עליו. והמוטל עליו זה לשוב אל השם בכל לב, ולדעת שהזמן הוא עת צרה גדולה. ואנשי האמת הבודדים הזועקים להתריע ולהזהיר את עם ישראל, עושים זאת במסירות נפש נגד מרבית העולם, ונגד הטבע המבקש לקבל אהדה ולהשמיע הדברים הנעימים להישמע, וסופגים על כך עלבונות וביזיונות גדולים, אך עדיין לא מרפים ידם מלומר את האמת הנמסרת משמיים לעורר את ישראל. מי הוא שיזכה להתעורר? מי הוא שיזכה להינצל ולהציל את עצמו ואת בני משפחתו? כל אחד ואחת יעשו חשבון נפש, החשבון המתבקש להיעשות, בעוד שהקדוש ברוך הוא סוגר חשבונות, חשבונות החייבים, ומבקש לפדות כל שטרי החוב. לא יישאר שטר חוב אחד פתוח, הכל יבוא בחשבון והכל יבוא בדין. ומי שיעשה עם עצמו דין מלמטה, יבטל מעליו הדין מלמעלה. הגיע זמן חשבון ופיראון, ואין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. ולא ניתן יהיה עוד לסמוך על עולם החומר, על אנשים קרוצי חומר, על כסף, על בנקים, על בתי חולים, על מקומות פרנסה, על השלטונות. מעכשיו רק תזעקו למלכות בית דוד, גילוי משיח, כי רק הוא יוכל להילחם בהם, להילחם בחושך המשתלט על העולם. על כל יהודי ויהודי להתעורר אל השם יתברך ולדרוש אותו ולמסור נפש על תורתו ומצוותיו, על כל המשתמע מכך, ובעיקר להתפלל בזעקה ובדמעות שליש לזכות לקבל מלכות בית דוד, מלכות שמיים ובניין בית המקדש. ומי שלא ירצה בגאולה ולא יבקש אותה ולא יצפה לה, לא יוכל להיות חלק ממנה. וכל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב. נגמר הזמן, עם ישראל נגמר הזמן. נגמרו המשחקים, נגמרה התרדמת, נגמרו זרי הדפנה והישיבה עליהם. שובו אל השם והוא יושיעכם, כי אין עוד מלבדו. ורק מי שישוב באמת בכל לב, יהיה שמור ומוגן. ועליו אומר הפסוק, השם ילחם לכם, ואתם תחרישון. ובקרוב מאוד יתגלה משיח בן דוד, ויטיל פחד ואימה על העמלקים ואנשי הערב רב, ועל כל האומות ושונאי ישראל. הוא שילחם מלחמות השם, והוא שינקם ויפרע מהשונאים, והוא שיוביל המבקשים להיגאל אל בניין בית המקדש, ושם ישמחו שארית הפלטה, והנותר בירושלים קדוש יאמר לו. נשמח שמחת עולם, ואז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. על זמנים אלו נאמר היינו כחולמים, והכל קרוב, והכל כבר קורה. הקיצו ושובו עד השם אלוקיכם במסירות נפש, ופיקחו עיניכם, ויזהרו חס ושלום לשתף פעולה, לא לשתף פעולה עם תוכניות הממסד העמלקי ואנשי הערב רב. נוסו על נפשותיכם ויכנסו תחת כנפי השכינה, והשם יתברך לבדו ישלח לכם גואלכם, ויצילכם, ויובילכם אל בניין בית המקדש השלישי, העומד מוכן לרדת משמיים,
ברוכים תהיו.